שלום לכולם, כאן וואג'י פיפה וברוכים הבאים לפתיחת חבילות הראשונה שלנו בפיפה 17. אז זה היה אמור להיות פתיחת, זה הייתה אמורה להיות פתיחת חבילות יותר גדולה של 12,000 פוינטס, אבל היה איזשהו סיבוך קצר, סיבוך קטן, קניתי בטעות פוינטס לפיפה 16 אתמול והיה סיבוך עם זה וסוני לא ענו לי. בקיצור, השגתי חלק מהכסף בחזרה בהחזר כספי וקניתי עוד פוינטס, ובנוסף לכך ישבתי כמה שעות טובות ועשיתי את כל הסקואד בידר צ'אלנג'ז כדי שיהיה לכם עוד חבילות טובות לסרטון, ויש שם חבילות של 25,000 ו-30,000 ואני אכניס אותן גם בחלק שני. אבל עכשיו אנחנו מתחילים עם פתיחת החבילות הראשונה שלנו. 5,600 פוינטס זה פחות או יותר 30 ומשהו חבילות. חבילה ראשונה, יש לנו רייר, מי זה? בבה. אוקיי, אז אני די בטוח שהוא לא שווה כלום. אני אשלח את השחקנים למועדון, בעצם אני אשלח הכל למועדון, אני אראה עוד מה אני אעשה עם המועדון הזה כי זה לא המועדון שלי. עוד רר, מה זה יכול להיות? סנטר בק, היי ברונו. 79-43 פייס, לא הכי טוב. ואנחנו מקבלים את שולץ, יכול להיות שהוא שווה משהו, בוא נבדוק בזריזות. 87 פייס, ליג גרמנית, 400 קוינס. רר, סנטר בק, חשבתי שזה יכול להיות קומפני לשנייה. אני מקווה מאוד שנקבל משהו טוב בפתיחת חבילות הזאת. חבילה הבאה שלנו, הזארד על החבילה, אנחנו מקבלים רייר, CDM, אפילו לא מאטיץ'. אני חושב שזה שחקן הכי טוב שקיבלנו היום, 80. יש לנו שם איזה סילבר שאולי... דימרי על החבילה, עוד רייר אנחנו מקבלים, לפט ווינגר, וזה עצו. אצו יכול להיות עם הקר, אני יודע שבשנה שעברה היה לו כמה קלפים מכמה קבוצות, אני לא כל כך הבנתי את זה. וגם היה חבילה הבאה, מקבלים עוד רר, מי זה יכול להיות? וזה אמרבט. אמרבט יכול להיות נמכר. חלוץ מצוין, 86 פייס, 84 דריבלינג, 76 שוטינג ו-72 פיזיקל. בנוסף אליו אנחנו מקבלים את המדים של מנצ'סטר יונייטד, אז יכול להיות שאנחנו נעשה קצת כסף במשתמש הזה. חזרד על החבילה, מקבלים עוד רר, מי זה יכול להיות הפעם? טוליסו. אוקיי. הרבה ררז, אבל עדיין לא רר שכל כך שווה משהו. חבילה הבאה, נון רר. הקבה הזארד, יש לנו עוד רייר, רייט ווינגר, וזה איטורבה. עכשיו מי שלא שם לב, איטורבה היה ארגנטינאי שנה שעברה, והוא החליט שהוא משנה את, את הלאום שלו לפורוגוואי. 3,000 פוינטס, מה נוכל לקבל פה? עוד רייר, CDM, וזה קריק. למה לא שניידרלים לפחות? אולי קריק שווה משהו. שוב, אני מקבל שחקנים נחמדים, אני מקבל ריירס, אבל אני לא מקבל באמת שחקנים ששווים הרבה. עוד רייר, סנטר בק צרפתי, ואנחנו מקבלים את סאקו. 82 קיבל אפגרייד באחד, אולי עם אחר. 81 דיפנדינג, 84 פיזיקל, קלף מצוין. הרי קיין על החבילה, בוא נראה מה נוכל לקבל פה. לפט בק, וזה ביינס, נכון? אז בין 83 אולי עם אחר, בינתיים אני חושב שזה השחקן הכי טוב שקיבלנו. ולידו אנחנו מקבלים את גרדוס. הזארד על החבילה, מקבלים רייר, מה זה יכול להיות? סנטר בק ברזילאי, וזה מרקיניוס. אם זה תיאגו סילבה, זה היה אנימציה. ואנחנו מקבלים פה את הסמל של מנצ'סטר סיטי. עכשיו אנחנו מקבלים רייר, מי זה יכול להיות? וזה בוקמבו. גם שחקן טוב, לא ניסיתי אותו עדיין בפיפה הזה, 88 פייס, וואו. בואו נראה מה נוכל לקבל. אנחנו מקבלים עוד רר, סטרייקר, וזה פלקאו ממונקו. קיבל דאונגרייד מ-83 ל-81.
לא דאונגרייד כל כך קריטי. חבילה הבאה, רויס על החבילה, מקבלים רי, רייטבק ספרדי, וזה קרבחל, קרבחל יכול להיות שווה משהו, 83 רייטינג, אני מקווה מאוד שהוא שווה משהו, בוא נבדוק בזריזות. אוקיי, 4500 קוינס, זה סכום מאוד מכובד, והוא בינתיים השחקן הכי יקר אני חושב שקיבלנו. חבילה הבאה, עוד רייר, סידיאם צרפתי, וזה הפעם קוקולין, או קוקלין, אני לא יודע איך אומרים את השם שלו, סליחה. ששהוא קיבל אפגרייד. חבילה האחרונה שלנו להיום, רייר, בואו נראה מה נוכל לקבל פה, סטרייקר, וזה מנג'וקיץ', מנג'וקיץ' מדורג 83, אני לא יודע אם הוא שווה משהו בפיפה הזה. יכול להיות שכן, לא, לא. רק הפרייס ריינג' שלו קצת גבוה, אבל חוץ מזה לא. אוקיי חברים, סליחה שאני לא פותח את החבילה האחרונה, אני רוצה להשאיר את זה לדראפט. אני מקווה מאוד שנהנתם, יש עוד חלק לפתיחת חבילות, אז הסרטון עוד לא נגמר, ובואו נעבור לחלק השני. Hellcat.